רצון קיים, אבל יש רק ריק, אין שום דבר בעצם. ואז אמרתי, אבל שאם אני נעלם, גם הרצון הזה לא קיים, אז מה הבעיה בעצם? אז איפשהו בחקירה נתקעתי שם, כי אם אין בעיה. הוא שואל, הוא שואל, נגיד שבן אדם מפחד למות. בוא נלך על הלמות קודם, נסביר את הלמות אחר כך על הלעלם. אתה יודע, יותר קל להסביר לאנשים מה כמה מפחד למות, משהו מפחד להעלם. מה זה מפחד להעלם? אתה יכול להעלם. בוא נתחיל מפחד למות. אז הוא בכזה דבר, בן אדם נגיד מפחד למות, עכשיו יש שתי אופציות מה יקרה אחרי שאתה מת. או שאתה ממשיך לחיות או שלא, נכון? אם אתה ממשיך לחיות, אז למה אתה מפחד למות? אם אתה מת, אז גם כן אבל אתה מפחד למות, אבל שנייה אחרי שאתה מת, אתה כבר מת. מה אכפת לך שקודם, כאילו, אם אתה לא קיים יותר, אז מה אכפת לך שאתה לא קיים, כאילו? ושנייה אחרי שאתה מת, לא מטריד אותך כלום, אז כאילו. בוא נלך על הפנימי יותר. בוא נדבר על פחד להיעלם. אתה אומר את זה, אם אני לא יכול להיעלם, למה אני מפחד להיעלם? ואם אני באמת אעלם, אז מה אכפת לי שנעלמתי? תשובה. זאת אומרת, איך יכול להיות? אז בעצם מה מהות השאלה שלך? למה אני מפחד? מהות השאלה שלך זה איך יכול להיות שאתה יודע מראש שלא משנה מה יהיה, זה לא צריך להפחיד אותך, ואתה אף על פי כן מפחד. תשובה, אתה לא מפחד בלב שלם. תשובה, נכון. אתה באמת לא מפחד בלב שלם, כי באמת, אם היית בטוח שאם תעלם יהיה רק רע או משהו כזה, באמת היית הכי מפחד מזה. אבל באמת, בגלל מה שאתה אומר, אתה באמת גם לא כל כך מפחד להעלם, או לא כל כך מפחד למות. כי בתוך תוכך אתה אומר כזה דבר, אם אחר כך אני משיך לחיות, אז אני חי, ואם אחר כך אני מת, אז מה אכפת לי שאני כבר מת? כאילו, זה לא, עכשיו, אלא מה, אז למה זה לא רק לא מפחד? כי יש גם את הזווית של עכשיו, שהזווית של עכשיו שהוא חי, קשה לו לתפוס, כי אתה כאילו, הלא מפחד להיעלם, הוא קיים רק אחרי שנעלמת. אבל כרגע, אתה לא נמצא בתחושה של אחרי שנעלמת, ולכן אתה מפחד להיעלם. עוד פעם, אם יכולת כרגע לחוות את מה יהיה אחרי שאני אעלם לגמרי, לא היית מפחד בכלל להיעלם. אבל מה לעשות שכרגע, אתה לא יכול ב-100% להסתכל על המצב הנוכחי, בפרספקטיבה של מה יהיה אם אני לא אקם בכלל. ולכן, מבית מסוים, אתה לא מפחד להיעלם, לא מפחד למות. למה? כתוב, בוא נניח שאני ימות, אז מה אכפת לי כאילו מה אכפת לי שאני מת? אם אני כבר מת, מה אכפת לי שאני מת? אבל מבית שני, בגלל שאתה לא באמת מסוגל לחוות כרגע שאתה מת, לכן אתה לא מסוגל בלב שלם להגיד לא אכפת לי שאני מת. אוקיי, אבל למה תופס, בוא נגיד, השאלה שלי יותר, בוא נגיד החוויה הזאת, הייתה הרבה יותר חזקה וגדולה מאשר נגיד הפחד להיעלם. ובכל זאת נתפסתי על הפחד הזה. אז מה שאני שואל איפשהו, בסופו של דבר, למה הפחד להיעלם יותר גדול מהלהיעלם? זאת אומרת, מה... מי החליט שיותר גדול? איך אתה מודד אותו? שלא נעלמתי. לא, אבל מי אמר שלא נעלמת כי פחדת להיעלם? אולי לא נעלמת כי לא יכולת, או כי לא ידעת איך. אז ידעת איך ולא עשית את זה? לא, אבל איפה שאם הייתי מבין עד הסוף הייתי נעלם, אז לא הבנתי עד הסוף מן הסתם. אתה אומר, מי החליט שבסופו של דבר הפחד להיעלם ייקח את הרצון להיעלם? מה? הוא אומר, מי החליט אצלו בסיפור שלו, מי החליט לו, או מה גרם לכך שהפחד מלהיעלם יהיה יותר חזק מהרצון להיעלם? תשובה, לא, היכולת להיעלם. זאת אומרת, לא בטוח שבכלל נתך את היכולת. יכולת שנעלמת כמה שיכולת, ו-10% לפני עצרת כי פחדת להיעלם. אבל מי אמר שיש לך בכלל את היכולת להיעלם? למה אתה יכול להיעלם את עצמך? לא, אבל כאילו הפחד להיעלם זה כאילו הרצון היחיד שהיה שם. לא היה עוד רצון. אוקיי, מה זה אומר? לא, זה לא משהו מעניין. תקרא בספר. שזה הפחד הבסיסי. תקרא, בספר לא תלויים, נכון, הפחד הבסיסי זה הרצון להיות קיים. הרצון הבסיסי זה הרצון להיות קיים, שההפך שלו זה בעצם הרצון לא להיות לא קיים. שזה נקרא פחד להיעלם. יש גם דרגות של להיעלם, כי נגיד שהיית נעלם, והיית רואה שאתה עדיין קיים, ואחר כך היית עושה תהליך של להיעלמות, אז היית אומר, בכלל עכשיו אני אעלם לגמרי. עכשיו, מה זה נקרא להיעלם? להפסיק לדעת שאתה קיים. זה בעצם מהות ההיעלמות. אם אתה לא יודע שאתה קיים, נגמר המשחק. אז אני אסכם עוד פעם. מהיבט מסוים, אתה חושב בראש שלך מה אכפת לי אם אני אעלם, לא אכפת לי שנעלמתי. מהיבט מסוים, למזלך ורוע, זה רק אם אני אעלם, לא אכפת לי שנעלמתי, אבל עוד לא נעלמתי, לכן אכפת לי שאני לא אעלם. כן. וגם לא בלב שלם, כי אתה אומר, מה אכפת לי, אז אני אעלם. זה על החצי. אוקיי.
הבנו? הפוך גם, כאילו להיעלם לכמה רגעים ואז לחזור ואז לפחד להיות קיים. גם זה קיים. הוא אומר שלפעמים יכול להיות שאם אתה נגיד נעלמת וחזרת ואתה חווה את ההיעלמות שלך עדיין ברשימו כזה, אז אתה באמת רע לך מזה שאתה קיים. אתה כאילו מפחד מהקיום עצמו. רבי נחמן אומר שאם תבין שאם אתה מתנתק מהשכל, אתה כאילו הכל הופך לך להיות מושלם, אז אתה פתאום חוזר לשכל, אז אתה בשנייה הראשונה אתה סובל יותר אפילו, כי אתה סובל מזה שאתה קיים. אבל אחר כך יש משהו רע שמקזז את זה. אבל אם אני מבין עד הסוף את הפחד, אז מרצות. אתה לא באמת מבין אותו עד הסוף, אתה מתכוון לומר שתבין אותו יותר. עד הסוף? עד הסוף אתה מבין אותו, אתה מבין במאה אחוז למה אתה רוצה. לא, אולי זאת השאלה שלי, שם נתקעתי, כאילו מה, אוקיי, מה עכשיו? כאילו, לאן אני ממשיך? אוקיי, אתה רוצה לחקור את הפחד להיעלם, מה עובד מאחוריו? כן. אוקיי. אני אומר, במקום לחקור את הפחד להיעלם, תחקור את המושג להיעלמות והמושג קיום. חיים ומוות, בסדר? אני אומר, אם אתה רוצה להבין את הפחד שלך להיעלם, במקום לחקור למה אני מפחד להיעלם, תשאל מהי היעלמות עבורי. מה כשאני אומר להיעלם, למה אני מתכוון. זהו, אז חקרתי את זה והבנתי שאיפשהו הפחד. ואני אומר לך שאם אתה תיכנס פנימה, גם ההבדל שבין הלהיעלם ולהיות קיים, גם הוא ייעלם. עוד פעם, אתה כרגע מניח שיש דבר כזה קיים, יש דבר כזה לא קיים, ועכשיו השאלה האם אני קיים או לא קיים. האם אני נעלם או לא, כל הסיפור הזה. אני אומר, במקום לשאול למה אני מפחד להיעלם, תשאל מהי היעלמות עבורי. מה זה נקרא להיעלם? מה זה אומר להיעלם? מה זה אומר להיות קיים? מה זה אומר לא להיות קיים? תתבונן בדבר הזה, ואז תראה שהפרדוקס או השאלה להיעלם, לא להיעלם, כן להיעלם, מפחד להיעלם, לא מפחד להיעלם, גם זה להיעלם. אני כאילו שולח אותך, במקום לחקור למה אני מפחד להיעלם, תחקור מהו קיום עבורי. מה היא היעלמות עבורי? החקירה הזאת, הגעתי לשאלות האלו. מה זה היעלמות? אז הבנתי שההיעלמות הזאת זה שאני מאבד אותי, אני, אין אני. אבל מי אני באמת? איך יכול להיות אין אני? אז מי אני באמת? אם אין אני, אז מי אני באמת? אז מי אתה? אם אתה אומר, אם אני לא אעשה ככה, אז אני לא אקיים, רגע, אז איך אני קיים עכשיו? אז מי אני בכלל? יש לי שאלה, אם אתה בתוך חלום, ואתה תתעורר, מה קרה עם האני שנעלם? הפך להיות אני אחר. אז מה אתה פחד להיעלם? תהיה מי שהיית קודם. אבל אני לא יודע את זה, כאילו במאה אחוז, זאת אומרת. כרגע אתה לא יודע את זה. כשהתכוונת, כשאמרת למשהו מתכזז, למה התכוונת? אתה אומר למה שזה יתכזז? כאילו, אז מה שרבי נחמן אמר, שיש דבר שנקרא חידושי תורה. שאם המוח מתבטל, אז הכל טוב וכל אחד, ואז הוא חוזר לפה, ואז האיסורים מתגברים, כי אז לא רק שרע לך, אז יש לך עוד משהו יותר, יותר, יותר גדול להשוות אליו, לאחד. אז אתה חוזר לפה, ואז האיסורים מתגברים, אבל אתה מתנחל במה שנקרא חידושי תורה. מה זה חידושי תורה? חידושי תורה, הכוונה שאתה מגלה את השכל של האחדות בתוך הנפרדות. אז אתה כאילו חווה חיבור לחוויה הקודמת, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז זה כאילו מרגיע אותך מהחוויה של הסבל. הבנת? ואני אגיד לך איפה זה כתוב בדיוק, אם תרצה להעמיק בזה, זה כתוב בחלק א', וליקוטי מורן בחלק א', בתורה. בוא נראה איפה זה כתוב. בתורה, אני תורה בתור. סמך משהו, שאלה איזה סמך. אוקיי.